פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת נוח, שנת תשפ"ב. אנחנו נמצאים בסייעתא דשמיא חודש לאחר ראש השנה. היום לפני 30 יום היה יום ב' דראש השנה, ואחד הסיבות שהחודש הזה נקרא בשם מר חשבן, אומרים המפרשים, על שם שהשפתיים שלנו עדיין רוחשות, מלשון מרחשים שפתתיו. עדיין השפתיים שלנו רוחשות, עדיין השפתיים שלנו מעלות שירים וזמירות ופיוטים מהימים הנוראים. אחד הדברים שאמרנו בראש השנה בסדר המוספים, אמרנו מלכויות, זיכרונות ושופרות. המקור לזה גמרא במסכת ראש השנה, היום התחילו ללמוד בדף היומי, מסכת ראש השנה. אומר הקדוש ברוך הוא, אמרו לפניי מלכויות, זיכרונות ושופרות, מלכויות כדי שתמליכוני עליכם, זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה, ובמה בשופר. מה המקור לזה שהקדוש ברוך הוא אומר אמרו לפניי מלכויות? חז"ל בספרי לומדים את זה מהפסוק, ותקעתם בחצוצרות והיו לכם לזיכרון אני השם אלוקיכם. אומרים חז"ל, ותקעתם בחצוצרות הרי שופרות, והיו לכם לזיכרון זה זיכרונות, אני השם אלוקיכם זה מלכויות. רבי יוסף אלבו בספר העיקרים שלו כותב שישנם שלושה עיקרים, לא 13 עיקרים אלא שלושה עיקרים, ויש מה שנקרא, כמו שיש לנו בשבת, יש אבות מלאכות ויש תולדות, כמו במסכת בבא קמא יש לנו אבות ויש תולדות, אז יש שלושה עיקרים ויש מסתעפים מהעיקרים. אז אמנם הרמב״ם כותב שישנם 13 עיקרים, הוא כותב שישנם שלושה ויש 10 תולדות. מה הם? א', מציאות השם, 2', שכר ועונש, 3', תורה מן השמיים. אלה שלושת הדברים שהם נקראים בשם שלושת העיקרים. אומר רבי יוסף אלבו, וכנגדם תקנו לנו רבותינו בראש השנה לומר מלכויות, זיכרונות ושופרות. כנגד ג' העיקרים האלו תקנו לנו רבותינו לומר מלכויות, זיכרונות ושופרות. מלכויות, וכנגד מציאות השם, על כן נקווה לך השם אלוקינו לראות מהרה בתפארת עוזיך, להעביר גוללים מן הארץ, ולים קרות יקרתו, נתקן עולם במלכות שדי, וכל בני בשר קראו בשמך וכולי. זה ההכתרה של המלך, וזה העניין של מלכויות. אני מדלג רגע ואני עובר לשופרות. השופרות הוא עניין תורה מן השמיים. תורה מן השמיים, אמרנו בראש השנה, אתה נגלת בענן כבודך, על הר קודשך לדבר עמה, מן השמיים משמעתם קוליך, ונגלת עליהם בערפלי תואר, גם כל העולם כולו חל מפניך, בגלותך מלכנו על הר סיני ללמד לעמך תורה ומצוות. אז החלק הזה של תורה מן השמיים זה החלק שנקרא בשם שופרות. ישנו חלק נוסף שנקרא בשם זיכרונות. אתה זוכר מעשה עולם ופוקד כל יצורי קדם, לפניך נגלו כל תעלומות והמון נסתרות שמבראשית. בחלק הזיכרונות שאמרנו בראש השנה הזכרנו את פרשת השבוע, ולכן אני פותח דווקא בזה, כי שסדר הזיכרונות, שהוא בעצם בא כנגד שכר ועונש, אומרת התורה בפרשת השבוע, והזכרנו את זה בראש השנה. אני מזכיר את השניים שלושה קטעים מסדר הזיכרונות, וגם את נוח באהבה זכרת, ותפקדהו בדבר ישועה ורחמים, אמרנו בראש השנה, באביאך את מי המבול לשחט כל בשר מפני רוע מעלליהם, על כן זיכרונו של נוח בא לפניך השם אלוקינו להרבות זרעו כאפרות תבל וצאצאיו ככל הים, ככתוב בתורתך, ויזכור אלוקים את נוח ואת כל החיה ואת כל הבהמה אשר איתו בתיבה, ויעבר אלוקים רוח על המים וישוקו המים. זה הפסוק שאמרנו בראש השנה בסדר הזיכרונות, לא לפני הרבה זמן, רק לפני 30 יום, זה נראה לפני 4.5 שנים, אבל זה היה רק לפני 30 יום בסייעתא דשמיא. על הפסוק הזה שהזכרנו כאן בסוף סדר הזיכרונות, ויזכור אלוקים את נוח ואת כל החיה ואת כל הבהמה, כותב רש"י בפרשת השבוע, פרק ח' פסוק א',
ויזכור אלוקים את נוח ואת כל החיה, אומר רש"י, זה השם מידת הדין הוא. ויזכור אלוקים, א' ל' ה' י' מ', זה שם של מידת הדין. איך יכול להיות שויזכור אלוקים, הרי זכירה, זה הכוונה למידת הרחמים, מידת הרחמים היה צריך להיות כתוב, ויזכור הוויה, לא ויזכור אלוקים. אומר רש"י במקום, ונהפכה למידת רחמים על ידי תפילת הצדיקים. תפילת הצדיקים יכולה להפוך גם את מידת הדין למידת רחמים. מצאנו את זה גם, ויזכור אלוקים את רחל, ויפטר את רחמה, מצאנו גם שם מידה שנקראת בשם אלוקים. ורשעתן של רשעים, אומר רש"י, הרשעים ברשעות שלהם יכולים להפוך את מידת הרחמים למידת הדין. הרשעים האלה יכולים להפוך את מידת הרחמים למידת הדין, שנאמר, וירא הוויה כי רבה ראת האדם, פסוק שמופיע בסוף פרשת בראשית, שקראנו פרשת שבוע שעבר, ויאמר הוויה אמחה את האדם אשר בראתי. אתה מוצא שהשם שמופיע כאן הוא שם של רחמים, הקדוש ברוך הוא אומר, וירא הוויה כי רבה ראת האדם, ויאמר הוויה אמחה. אז מה את אומרת אמחה? במידת הרחמים, הרשעים הצליחו להפוך את מידת הרחמים למידת הדין. כך כותב רש"י במקום. בא מדרש רבה ושואל שאלה מאוד יפה. רש"י כותב שנוח הצליח להפוך את מידת האלוקים למידת הרחמים. כתוב ויזכור אלוקים את נוח ואת כל החיה ואת כל הבהמה אשר איתו בתיבה, ויעבר אלוקים רוח על הארץ וישוקו המים. משמע מכאן שזו מידה שנקראת בשם דין, ונוח הצליח על ידי תפילה להפוך את הדין לרחמים. וכאן כל אחד ואחד שואל את עצמו שאלה, איך יכול להיות שהוא הפך את זה? אומר רש"י, זה תפילת הצדיקים. שואל המדרש, לא מצאנו שהוא התפלל. אדרבה, מצאנו שהייתה תביעה על נוח. כתוב הזוהר, לכן המבול נקרא על שמו, כתוב כי מי נוח זאת לי, כיוון שהוא לא התפלל. אז איך אתה אומר כאן שהוא הצליח להפוך על ידי תפילה? לכאורה, איפה תפילה? איפה יש כאן תפילה? כך שואל המדרש עצמו. מביא המדרש פסוק, הפסוק הזה נמצא במזמור קמ"ב בתהילים, שאמר אותו דוד המלך, ועל פי המדרש הפסוק הזה כבר נאמר על ידי נוח. הפסוק שעליו מדבר המדרש, הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך, ביכתירו צדיקים כי תגמול עליי. אומרים חז"ל במדרש, פסוק זה ביקש נוח מהקדוש ברוך הוא, הוציאה ממסגר נפשי, בבקשה ריבונו של עולם, תוציא אותי מההסגר הזה, תוציא אותי מהכלא הזה שאני נמצא בו. ותכף אנחנו נראה, הוא לא נספיק היום, אבל צריך לדעת שמבחינת נוח זה היה כלא, ומבחינתו ישב שם בבית האסורים במשך 12 חודשים, כי משפט רשעים בגיהנום 12 חודשים. צריך לדעת, הדברים האלה לא פשוטים, לא כרגע הזמן להתעסק עם זה, אבל המפרשים כאן דנים בהרחבה. ונוח מבקש מהקדוש ברוך הוא, הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך. מה זה להודות את שמך? אומרים המפרשים, הבטיח לו נוח שאם הוא יצא החוצה בשלום מן התיבה, הוא יביא לקדוש ברוך הוא קורבן תודה. ולמה שלא יצא בשלום? כתוב בספר הישר שהספינה הזאת, התיבה שבה הפליג נוח, התהפכה כמה פעמים. התהפכה בתוך המים כמה פעמים. התהפכה וחזרה בחזרה על צידה, התהפכה וחזרה על צידה. נו, תארו לעצמכם, באילו בן אדם התהפך, נפל כאן בחזרה. אבל כשאתה מדבר איתי על אריות וטיגריסים שמתהפכים כל רגע לצד השני, הם לא חוזרים בחזרה. ומתיישבים בשקט, מתחיל בלגן בתוך התיבה. תקלו בספר הישר איזה בלגן יהיה בתוך התיבה. אז הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם תוציא אותי בשלום מן התיבה הזאת, אני אביא לך קורבן תודה. וזה מה שכתוב, להודות את שמך. מה זה ביכתירו צדיקים כי תגמול עליי? אומר המדרש, יתקללון בי צדיקיה. מסביר רש"י שם במדרש, יש ביור של רש"י על המדרש. אומר רש"י, בניסים שעשית עימי, יודוך הצדיקים. עשית עימי ניסים בתיבה, הוצאת אותי בשלום מן התיבה, הצדיקים יגידו לך תודה רבה. ומה יכתירו? שיתנו לך כתר של שבח, שיהיו קובעים בתפילתם בראש השנה, וגם את נוח באהבה זכרת. הבטיח נוח לקדוש ברוך הוא, שאם הוא יצא בשלום מן התיבה, הוא ייתן צוואה לדורות. שבעזרת השם, כאשר אנשי כנסת הגדולה יתקנו את סדר התפילה של ראש השנה ויעשו סדר של מלכויות, זיכרונות ושופרות, אז בסדר המלכויות של ראש השנה יכתירו וגם את נוח באהבה זכרת, ותפקדהו בדבר ישועה ורחמים, בהביאך את מי המבול לשחט כל בשר מפני רוע מעלליהם. וזה ויזכור אלוקים את נוח. את מה הוא זכר? את התפילה. איזה תפילה? שנוח התפלל לקדוש ברוך הוא ואמר, אם תוציא אותי בשלום, אז בראש השנה יזכירו אותך בתפילה בשני ימי ראש השנה. טוב, איך נוח יכול לצוות את עם ישראל? זו שאלה, הוא לא מאברהם, יצחק ויעקב, לא ניכנס כרגע,
נשאיר את הדברים כך. השאלה, מתי דבר ראשון הוציאה ממסגר נפשי, מה הוא ביקש, מה היה רע לו כל כך בתוך הטבע? אומרים חזל בפרקי דרבי אלעזר, היה נוח עומד ומתפלל לפני הקדוש ברוך הוא ואומר, ריבון כל העולמים, הוציאני מן המסגר הזה, כי עייפה נפשי מריח עריות דובים ונמרים. הוא לא עמד בצחנה שהייתה בתוך הטבע, הסירחון שהיה שם, הוא לא עמד בזה, אמר, בבקשה ריבונו של עולם, תוציא אותי מפה, אני לא מסוגל יותר לעמוד בסירחון הזה. זאת הייתה הבקשה של נוח הפי פרקי דרבי אלעזר. טוב, נפלא. בא הספר יפה תואר, אחד המבירים על המדרש, ושואל, מתי נוח התחיל להתפלל? אמרת שהוא ביקש, הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך. ממתי נוח התחיל לבקש, הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך? מתי זה התחיל? הוא נכנס לטבע ב-17 בחודש מרחשוון. מ-17 בחודש מרחשוון התחיל הסירחון, אמר רבונו שם, תעשה טובה, תוציא אותי מפה. מתי הוא התחיל להתפלל? הרי באותו יום, 40 יום, ירד מבול. אחרי זה המים הלכו וגברו 150 יום, והמים עלו למעלה 1-15 עמות מעל הערים הכי גבוהים. מתי הוא התחיל להתפלל? תוציא אותי, בבקשה, מתי, לאיפה אני אוציא אותך? אתה יודע לשחות? מה אתה יודע, יש לך בלוני חמצן? מה תוציא אותי? לאיפה תוציא אותי? מה הבקשה הזאת? הוציאה ממסגר נפשי, מתי להוציא אותך? כך שואל הספר יפה תואר, שאלה מאוד יפה, אנחנו קוראים את זה ככה, והוא שואל, מתי? להוציא אותך, מתי להוציא? טוב, אתה תגיד דבר פשוט, בסוף התקופה הוא ביקש שיוציא אותו. נו, מה חשבת שנוח יישאר בטבע עד היום, עד עצם היום הזה? מה חשבת? בוודאי שהוא יוציא אותו, נוח הרי צריך להתרבות, בטבע אסור לו. נו, אז מה חשבת? בכל אופן, נוח התפלל שהקדוש ברוך הוא יוציא אותו מתוך הטבע, אלה הדברים שכתוב בחז"ל. בא הספר יפה תואר ועושה חשבון, חשבון מאוד יפה. אני לא אביא את כל החשבון, זה לא נוגע אלינו כרגע. הוא עושה חשבון שהיום שבו חרבה האדמה, האדמה התייבשה, היה ראש השנה. לא חייב להיות, הוא אומר, שהאדמה הייתה מה שנקרא שאפשר לדרוך עליה כבר. אבל מה שנקרא, כמו בוץ, אתה דורך עליו, אתה הולך מה שנקרא, כמו שאנחנו אומרים, הולך על ביצים, אתה הולך לאט לאט, אז גם נוח יכל ללכת לאט לאט על האדמה. הוא אומר, חרבה האדמה בראש השנה. והיות ועל פי חשבונו של נוח חרבה האדמה בראש השנה, התחיל נוח לבקש בראש השנה, הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך. הוא ראה שמה? שהאדמה כבר יבשה על פי חשבונו, הוא עדיין לא שלח לא את ההורה ולא את היונה, אבל הוא על פי חשבונו זה כבר התייבש, על פי חשבונו זה התייבש, אז הוא ביקש, הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך. הקדוש ברוך הוא לא שמע לבקשה שלו, והושאיר אותו שם בטבע עוד 57 ימים, עד כ"ז בחודש מרחשוון, אז הקדוש ברוך הוא הוציא אותו מהטבע, כי הקדוש ברוך הוא רצה להשאיר אותו 12 חודשים פלוס 11 יום שהבדל בין שנות החמה לשנות הלבנה, כמו שרשי אומר, לכן הוא נשאר 27 ימים נוספים. בכל אופן, אומר הספר יפה תואר, הבקשה שלו, הבקשה שהייתה לנוח, הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך, הייתה מתי? בראש השנה. על פי הדברים האלה, נוכל להבין דבר יפה. ביחתירו צדיקים כי תגמול עליי, אומר רשי מה? שבראש השנה יזכירו אותך, מה יזכירו? וגם את נוח באהבה זכרת. למה דווקא בראש השנה? כי על פי החשבון הזה, רק בראש השנה, התחיל נוח לבקש, הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך. אז באותו יום הוא התחיל לבקש, הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך, ואותו יום שהוא התחיל לבקש, הוא אמר, ביחתירו צדיקים, כי תגמול עליי. אם תוציא אותי, אז יזכיר אותך בתפילת ראש השנה. אומר הספר יפה תואר, באותו יום הוא ביקש, זה היה הפעם הראשונה שהוא ביקש, ויות והוא ביקש, אז מלא, זה היה השכר שהוא קיבל. עד כאן הדברים שכותב הספר יפה תואר. אמנם אם תפתחו מדרש תנחומה, מדרש תנחומה משמע שהוא התפלל מההתחלה שהקדוש ברוך הוא יוציא אותו מן המקום הזה, גם אם רטו בחוץ ולא רטו בחוץ, הוא התפלל שיזכה לצאת בשלום מן המקום הזה. כך מביא המדרש תנחומה, הוציאה ממסגר נפשי שהיה נוח מתפלל תמיד, הוציאה ממסגר נפשי שנאמר על זאת התפלל אליך כל חסיד לעת מצוא, רק לשטף מים רבים אליו לא יגיעו. והמדרש אומר שכל השנה נוח התפלל לקדוש ברוך הוא, כל הזמן שהוא היה שם בתוכו, התפלל לקדוש ברוך הוא שהקדוש ברוך הוא יוציא אותו מן התיבה בשלום. טוב, הבאנו את זה, א', כי עכשיו אנחנו נמצאים ביום ראש השנה, לפני 30 יום, וכבר הזכרנו כמה וכמה פעמים שהשפעת החג הוא כמה זמן שאתה מתכונן אליו, כמה זמן אתה מתכונן לראש השנה, 30 יום, אז ההשפעה שלו גם כ-30 יום, אנחנו עדיין נמצאים תחת ההשפעה, כמובן שאנחנו עדיין, מה שנקרא, רואים כמה מידת הדין מתוחה עלינו בשנה הזאת, רחמנא ליצלן. רק מה שקרה, מאז שנגמרו החגים, עד שנמסרו הפתקים לשלוחים, ועד היום כמה אסונות חווה עם ישראל, ובראשם האסון הנורא, בפטירתו של הרב הגאון הצדיק רבי אברהם אריה אדרת, זכר צדיק וקדוש לברכה, שנהרג בתאונה
השבוע, מה שנקרא, נכנס בו קורקינט חשמלי והרג אותו. כעבור 24 שעות הוא נפטר מגדולי מחזירי התשובה בישיבת נתיבות עולם, בשמחת תורה נפטר משגיח בישיבת וולפסון, הרב ברונר, זכר צדיק לברכה. משפחה שלמה נהרגה ביישוב מעלות כאשר אוטובוס התהפך עליה, אישה ושלושה ילדים. מידת הדין מתוחה, ואולי בעזרת השם בסוף השיעור נראה מה עושים כאשר מידת הדין מתוחה עלינו. אני רוצה ברשותכם לעמוד היום על נושא אחד וקצת להרחיב בו בסייעתא דשמיא, ויהי רצון שאם נתחזק בזה והיה זה שכרנו. ידוע לכולם מה שרש"י מביא, מה שחז"ל הקדושים אומרים, שהקדוש ברוך הוא החליט להשחית את העולם כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. לא רק בני האדם השחיתו, אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, אומר המדרש רבה בפרשת השבוע, אלא כל בעלי החיים השחיתו את דרכם, ללא יוצא מן הכלל, עד כדי כך שחז"ל אומרים שכלב הולך אצל זאב ותרנגול הולך אצל טווס, רחמנא ליצלן כל היקום השחית את דרכו על הארץ. נו, השם ירחם. כאשר אתה מדבר איתי על כל היקום השחית את דרכו על הארץ, אז הקדוש ברוך הוא השמיד את כל העולם כולו, כי זה לא רק בני אדם, זה גם בעלי חיים וגם אדמה. והשאלה, למה הקדוש ברוך הוא העניש אותם במים? זו השאלה הראשונה שאנחנו בעזרת השם רוצים לעמוד עליה. אבל לפני שנעמוד על השאלה הזאת, אני רוצה לעמוד על שאלה מאוד יפה שמצאתי בספר באר יוסף. אני לא רוצה להזכיר כאן רחמנא ליצלן בבית המדרש, אבל בדור שלנו רחמנא ליצלן ישנם מקומות שהאבונות שישנם הם לא פחות ממה שהיה בדור המבול ובדורות אחרי זה. לא רוצה להזכיר רחמנא ליצלן כאן בבית הכנסת. שואל הספר באר יוסף שאלה מאוד יפה, למה היום המעשים הרעים של בני אדם לא עוברים לבעלי החיים? למה אם בני אדם משחיתים את דרכם על הארץ, אתה לא מוצא שכלב הולך אצל זאב ותרנגול הולך אצל טווס? אתה לא מוצא דבר כזה שאדם זורע קישואים מוציא לו מלפפונים? אתה לא מוצא דבר כזה שאדם זורע תירס יוצא לו קולרבי? אין דברים כאלה היום. היום זורים תירס והקדוש ברוך הוא בעזרת השם מוציא תירס, אז הקדוש ברוך הוא זורע קולרבי, אדם זורע קולרבי, יוצא קולרבי. אדם יש לו כלב, אז הוא הולך אצל כלבים. לא מצאנו שכלב הולך אצל זאב ותרנגול אצל טווס. האם הדור הזה הוא דור פחות מדור המבול? אני לא רוצה לדבר, אבל מי שיודע מה שנעשה היום בעולמות, השם ירחם. נו, נשאלת השאלה, אז למה היום זה לא קורה? כך שואל הספר באר יוסף, שאלה מאוד יפה. והוא אומר תשובה מאוד יפה. א' כל צריך לדעת שהמסילת ישרים כותב, בפרק א' בספרו, כותב המסילת ישרים, אם אדם מתעלה, הוא מעלה את כל העולם איתו. ואם אדם מדרדר, הוא מדרדר את כל העולם איתו. שואל הספר באר יוסף, נו, אז למה זה לא קורה? אתה רואה בני אדם שמדורדרים רחמנא ליצלן עד תהום רבה, ואתה לא רואה שהוא מדרדר את כל העולם איתו. אתה לא רוצה שהכלבים הולכים אצל זאבים, ואתה לא מוצא תרנגול אצל טווס, ואתה לא מוצא קולרבי שמוציא דלעת. אתה לא מוצא את הדברים האלה, נו, אז למה זה לא קורה? אם אתה אומר שהשפעת האנשים הם משפיעים על כל בעלי החיים, ואם אדם מתעלה מעלה את כל העולם איתו, ואם אדם מדרדר מדרדר את כל העולם איתו, למה זה לא נמצא היום? כך שואל הספר באר יוסף שאלה מצוינת, והתשובה שלו מאוד יפה. אומר הספר באר יוסף, דע לך, בפרק א', כאשר התורה מסיימת את בריאת האדם, בפרק א', הפסוקים האחרונים של פרק א', מצווה הקדוש ברוך הוא על האדם, פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה, כך אומרת התורה. ויברך אלוקים ויאמר להם אלוקים, פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה, ורדו בדגת הים ובעוף השמיים ובכל חיה הרומסת על הארץ. מה זה רדו? מה זה רדו? רדו זה רדיה. מה זה רדיה? אומרים חז"ל במדרש, כמו מלך ששולט על עבדים. מלך ששולט על עבדים, המלך אומר לעבד תעשה ככה, והעבד עושה ככה. אומר תעשה ככה, והעבד עושה ככה. פירוש הדבר, שהאדם רדה בבעלי החיים, ואדם שרדה בבעלי החיים, מה שהוא אמר לבעלי החיים, כך היה. רוצים ראיה? אביא לכם שתי ראיות. אחד מופיע בבראשית רבה, פרשה כ"ח עוד ו'. אומר המדרש, כתהבצייד עופה, אדם תפס עוף, רצה לעשות לארוחת צהריים, מה שנקרא ברווז ממולא עם אורז, ברוך השם, רצה לקחת ברווז, הוא תפס ברווז, הוא שוקל אותם, כמה אתה שוקל? 2.5 קילו? אני צריך אותך 6-7 קילו, אז אומר, אתה נראה לי אחרי קורונה, אומר, לך תאכל משהו שתתמלא במפורת יוסף, תפוס משקל. אומר המדרש, אמר לו האדם, זיל ואישתמן ואייתי, לך תאכל, תשמין, תחזור.
בוא השם, יש לך תרנגולת, אתה רוצה לבשל אותה, אתה משקע חלשלוש, אומר, גברת, לכי תאכלי משהו, מתי יש לי למשקל? פה קופת חולים יש לך משקל, תכניסי שקל, תשקלי, אם עלית במשקל, תחזרי, אני אוכל אותך. אומר המדרש, וכך היה, אזיל, הוא הלך, השתאמן, השמין וחזר, בוא השם, נפלא ביותר. תפסת העגל, רצית לשחוט אותו, כולו 20 קילו, מה בבקשה, אני רוצה מה שנקרא, אני צריך אותך במשקל יותר חזק, אז בבקשה, לך תאכל, תחזור. אומר המדרש, זה פירוש הדבר, הורדו. הם שלטו על בעלי חיים ואמרו לשור, בבקשה, אתה נכנס כאן לשדה, והולך הלא חזור, הלא חזור, אני בא בעוד שעתיים, שהשדה תהיה חרושה. הוא נתן הוראות, אני לא יודע להגיד לכם באיזה שפה דיברו איתם, אין לי מושג, אל תשאלו אותי באיזה שפה דיברו עם בעלי חיים, אינני יודע. אבל אומר המדרש, אמרו לשור, בבקשה, לך תחרוש, הלא חזור, תחזור, גמרת, תחזור בחזרה. נפלא ביותר, מצאנו דברים כאלה גם מאוחר יותר, מצאנו את חמורו של רבי פנחס בן יאיר, מצאנו את החמור של רבי יוסי דמן יוקרת, כל מיני דברים נפלאים שמצאנו סביב העניין הזה, אבל כאן אומר חז"ל, הורדו, היה אומר לעוף, אז אתה, אתה חלש מדי, אומר לך, תחזור בחזרה, בסייעתא דשמיא, נפלא ביותר. רבותיי, כל זה היה עד מתי? עד דור המבול. אומר הספר באר יוסף, תדע לך, שכל זמן שהרדיעה הזאת הייתה על בעלי חיים, והבן אדם אמר לבעל חיים מה לעשות והוא עשה, המעשים של האדם השפיעו גם על הבעלי חיים. אז אם האדם השחית את דרכו, גם הבהמה השחיתה את דרכה. אם הוא אותו התנהג בסדר, אז אמרו אותו דבר. וכמו שהאדם אמר לאדמה, אני רוצה עכשיו שתוציא קישואים, יצא קישואים, אז הוא רדה גם בהם. אם הוא רדה גם בהם, כשהוא השחית, גם האדמה השחיתה. לאחר דור המבול, כשנגמר דור המבול, הקדוש ברוך הוא לוטר לא נתן רדיעה לנוח ולבניו. מה אומרת התורה? אני מקריא לכם פסוק שמופיע אחרי נוח. ומוראיכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ ועל כל עוף השמיים. אומר המדרש, מה זה מוראיכם וחיתכם? מורא וחית כן, פירוש דבר מורא ופחד כן, ורדיעה לא. יותר לא היה. החתולה בורחת ממך, הכלב בורח ממך, הכל בסדר גמור. אבל אין יותר רדיעה. אתה לא אומר לעוף, לך תעלה במשקל, תחזור בחזרה. אתה לא אומר לשור, בבקשה, תחרוש לי. אין יותר דבר כזה. והיות ואין יותר דבר כזה, אז גם השפעת בני אדם היא כבר לא משפיעה על בעלי חיים. אדם יכול להתקלקל, אבל בעלי חיים זה לא משפיע. ולמה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? אומר הספר בר יוסף, דבר נפלא ביותר. הרי הקדוש ברוך הוא הבטיח שמה? שהוא לא יביא יותר מבול לעולם. אם הוא מבטיח שהוא לא יכול להביא מבול לעולם, אם רק בני אדם היו משחיתים, אז לא היה בה מבול, הקדוש ברוך הוא היה הורג אותם ברגע אחד, לא צריך מבול. אבל היות, אומר לנו הארי הקדוש, שגם הבהמות השחיתו, וגם האדמה השחיתה, איך אתה יכול לתאר את האדמה? איך תתאר את האדמה? אומר הארי הקדוש, שהיו צריכים להדביל את כל העולם במקווה, והמים עלו למעלה עד גובה של 15 אמות מעל, מעל כל הערים הגבוהים, והמספר 15 כידוע לכולם זה שם שנקרא יודקי, זה המספר של 15, והם התעלו מעל הערים הרמים, מובא בשם הארי הקדוש, הקדוש ברוך הוא התביל את כל העולם במקווה כדי לתאר אותו. אבל עכשיו שרק בני אדם חוטים, אז הקדוש ברוך הוא מעניש רק את בני אדם, הוא לא צריך להדביל את העולם במקווה. כי לא הכלבים חוטים, ולא הזאבים חוטים, ולא הטיגריסים חוטים, ולא התרנגולים חוטים. אז לכן מענישים את האדם נטו, לא צריכים להדביל עוד פעם את העולם במקווה. אבל, אומר הספר בר יוסף, אם היה מצב כזה שמה, שאדם היה ממשיך לקבל רדיעה על בעלי חיים, אם היה ממשיך לקבל הורדו, אז היה לו שליטה על בעלי חיים. אז אם האדם היה מקלקל, היה מקלקל את בעלי החיים איתו. כדי שלא ייווצר מצב כזה, כי הקדוש ברוך הוא הבטיח שהוא לא יביא יותר מבול, אם הוא לא יביא יותר מבול, אז חייב להיות שלא תהיה השפעת האדם על בעלי החיים, כמו שהיה מקודם. אלה הדברים שאומר הספר בר יוסף, תירוץ מדהים. אם אלה הדברים רבותיי, בואו ניכנס לעומקה של סוגיה. רש"י הקדוש שואל, על מה? על מה הקדוש ברוך הוא החליט להשמיד את העולם? מונה רש"י שלושה דברים, עבודה זרה, גילוי עריות וגזל. אלה שלושה דברים שהיה באותו דור, כך מביא רש"י בפרשת השבוע, מביא כל דבר מקורות, יפה מאוד. אומר הכלי יקר, לכן נבחר נוח מכל היקום, כי נוח היה גדור בשלושה דברים אלה, ולכן אומרת התורה, נוח איש צדיק תמים היה בתורותיו צדיק, שלא גזל מאחרים, תמים שהיה גדור מהעריות ונולד מהול, ועליו נאמר והיה תמים, את האלוקים התהלך נוח שלא פנה לעבודה זרה. אומר הכלי יקר, שלושה דברים שהיה באותו דור, שלושה דברים בנוח לא היה, ולכן הקדוש ברוך הוא בחר בו, שדרכו העולם ינצל וייבנה מחדש. אלה הדברים שכותב הספר כלי יקר.
וכאן באה השאלה, והשאלה מתבקשת. האמת היא שהיה אפשר לדבר רק על זה הרבה זמן, אבל בואו היום נתמקד בנושא אחר. ידוע לכולם, בפרשת שבוע שעבר, כאשר הקדוש ברוך הוא היה מאוד מרוצה מן העולם, וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה, טוב מאוד. שואלים חז"ל, ממה הקדוש ברוך הוא כל כך היה מרוצה, שנתן לעולם הזה ציון טוב מאוד? היום משדרגים את זה, היום כבר טוב מאוד, זה כבר לא נחשב, היום יש טוב מאוד ועוד, מצוין, מצוין פחות, היום ברוך השם משדרגים, אצל הקדוש ברוך הוא, הציון המקסימלי זה טוב מאוד, אין יותר מטוב מאוד. לא, נפלא. חז"ל מביאים רשימה שלמה, ממה הקדוש ברוך הוא היה מרוצה. בין הדברים שהקדוש ברוך הוא היה מרוצה מהם, אומרים חז"ל, הנהגת מידה כנגד מידה. הקדוש ברוך הוא אמר, אדם יקבל את העונש שלו, והעונש שהוא יקבל תהיה מתאימה לחטאים שלו. לכל חטא יימצא עונש, ועל פי העונש תוכל לבדוק מה. אבל צריך לדעת שאדם נגוע, אדם לא יכול לדעת מה הבעיה אצלו כדי להחליט מה הוא צריך לתקן. כי אם תגיד לבן אדם את זה משהו מסוים, אני אגיד, זה לא, לא נראה לי שזה זה. הוא הרבה יותר דפוק ממני, והוא לא חטף אותה. הוא תמיד ידע לעשות חשבונות מה כן מה לא. לכן תמיד טוב ללכת לשאול אנשים אחרים שלא נגועים, ואומר לו, כך וכך קרה לי, בוא תורה לי מה אני צריך לתקן. אלה אנשים אחרים, יש להם מחשבות אחרות, הם חושבים אחרת, וחושבים מה שנקרא במחשבה נכונה, אתה שואל אותה. המקום הראשון שחז"ל הקדושים מדברים על הנהגת מידה כנגד מידה, אני לא מדבר בפארוי, יאכלם או קקש וידמו כאבן וצללו כאופרת, שרש"י אומר שכל אחד קיבל את העונש שלו לפי מידת הצער שהוא גרם לעם ישראל, אני מדבר עוד קודם, כמובן זה הכל בתורה, אני רוצה לדבר על משהו שהגמרא מביאה במסכת ברכות. רב הונה החמיצו לו 400 חביות של יין. רב הונה החמיצו לו, גמרא ידועה, מפורסמת, החמיצו לו 400 חביות של יין. צריך לדעת ש400 חביות של יין שמחמיצים זה יקב. זה יקב. זה יקב שלם של רב הונה, החמיצו לו 400 חביות. נו, באו חכמים לנחם אותו. איך מנחמים בן אדם? כתוב בחז"ל שאדם שמאבד ממונו, מברכים אותו. המקום ימלא חסרונך. כך מברכים בן אדם שאיבד את ממונו. אני אספר לכם סיפור, שקיבלתי ברכה כזאת מהסטייפלר, זכר צדיק לברכה, לפני 40 שנה קיבלתי ברכה כזאת מהסטייפלר. אנחנו התחתנו, אני ורעייתי, שתהיה בריאה, התחתנו בחודש אדר. נו, לא חשב. שתי שבתות אחרי החתונה נסעתי לחמי וחמותי בתל אביב. תיאסת דשמיא. נסענו תל אביב, זה כבר היה תחילת חודש ניסן, ברוך השם, תיאסת דשמיא. נסענו בחודש ניסן לתל אביב, חזרנו מתל אביב, התברר שכנראה איזה צדיק אחד או שניים החליטו לעשות לנו ניקיון של פסח. נכנסו לתוך הבית שלנו, בסייעתא דשמיא, בשבת קודש, וניקו את כל הבית. הוא השם פשוט, לא השאירו שום דבר על המקום, הוציאו את הכל החוצה ולקחו תכשיטים ולקחו כלי כסף, כל מה שזז לקחו ברוך השם, לא היה צריך להוציא החוצה, אחרי פשוט סידרנו את זה בחזרה, וכבר ניקינו לפסח, זה היה 10 ימים לפני פסח, לא צריך הרבה לעבוד, ברוך השם, בסייעתא דשמיא. טוב. הלכתי לסטייפלר, זכותו תגן עלינו, ושאלתי אותו כמה וכמה שאלות, מה צריך לעשות, כאן, ימינה, שמאלה, סיפרתי לו שהיו גנבים בבית ורוקנו את הבית, גם תכשיטים של רעייתי וגם כלי כסף, היה חנוכיה שקיבלתי ופמותים שקנו ההורים שלי לרעייתי, קיצור, הכל לקחו, לא נשאר כלום בבית, חוץ מבגדים. אז שאלתי אותו כמה שאלות, הוא הרי לא דיבר, הוא לא שמע, הכל כתבת על דף, אז קלתי כמה שאלות, וכמה כתבתי לו שהיו גנבים בבית ויש לי שאלות הלכתיות. בקיצור, איכשהו קרא את זה, אומר, אני מברך אותך. נו, בבקשה, מה מברך אותך? המוקוים ימלא חסרונך. זהו, בירך אותי, ואחרי זה ענה לי על השאלות והלכתי הביתה. נו, הברכה ברוך השם התקיימה, ברוך השם במלואה, המקום מילא חסרוני, הכל בסדר גמור. אז יש ברכה כזאת, המקום ימלא חסרונך. טוב, מספרת הגמרא שבאו לרב הונא, נכנסו שתי תלמידי חכמים ואמרו לו, לאיין מר במילה, בבקשה, כבודו יבדוק את עצמו, למה החמיצו לך 400 חביות של יין? אמר להם, ומי חשיד נא בעינייך ומה, אני חשוד בעיניכם, מה פתאום, מה? אז אומר, לא, לא, אתה לא חשוד, הקדוש ברוך הוא חשוד. למה, מה קרה, הביא לך עונש, מה חשבת סתם? עלית במדגם שלו. במס הכנסה יש כזה, עלה על המדגם, טק. מה הניש אותך? הניש אותך, יש סיבה למה נענשת. בבקשה, לאיין מר במילה. אומר להם, רב הונא, נראה, באתם מסודרים, יש לכם משהו מסודר עליי, תגידו, מה יש, מה הבעיה? אמרו, כן, שמענו שאתה לא נותן שבישה לאריסי, אתה לא נותן זמורות לאריסים. יש דבר שנקרא הטבה,
שכמו שיש לנו מזכורת, זה יכולים לזה, ביגוד, אברהם, מזכורת 13-14, יש כל מיני עטבות שההסתדרות תאריך ימים על ממלכתה, מסדרת לנו מדי פעם, תוספת מעמד, תוספת כל מיני כאלה דברים. אז מלא, יש עטבה כזאת שנקראת, נותנים שביש של אריסטי, נותנים לאריסטים, נותנים להם זמורות. טוב, נפלא ביותר. אמר להם, מה? אני אתן לאריסטים שלי זמורות? אלה חבורה של גנבים אלה. אמר להם, בוא תבואו איתי פעם אחת לפרדס, תבואו איתי לקרם. הם באים ממריצה, במריצה יש מזמרות ויש זה, ומה הם עושים? לפני שהם הולכים הביתה, ממלאים את כל המריצה בענבים, שמים על זה שקית למעלה של יש, כאילו אין מלמטה כלום, ומורך השם, כל היש הזה מלא ענבים מלמטה, אני עוד אתן להם שביש של האריסה, חבורת גנבים. אמרו לו, גנבים, תתבע אותם לבית דין, בבקשה. אתה זמורות צריך לתת. אמר ככה, קבין לעליי, סגור, מחר אני נותן להם זמורות. אומרת הגמרא, באותו יום הרע נס. מה הנס שהרע? אחד אמר, החומץ, החמיצות שהיה ביין, חזר בחזרה להיות יין והכל היה בסדר, ואחד אמר, האמיר מחיר החומץ, נהיה במחיר של יין. ברוך השם, נהיה בקבוק של חומץ, כמה עולה חומץ? 6 שקל. כי נהיה ברוך השם מחיר של יין, 30 שקל בקבוק ברוך השם. לא מדבר על יין יקר של שמה, של הגליל, אבל משהו מה שנקרא בקבוק נורמטיבי, 50-60 שקל בקבוק, נו, ברוך השם, נהיה בסדר גמור. נשאלת השאלה, רבונה לא בדק קודם? רבונה לא בדק קודם, מה זאת אומרת? הוא אמר, קביל נעליי, הוא לא בדק, הוא אומר, חשיד נה בעינייך הוא? הוא ודאי בדק את עצמו, אלא מה? הוא בדק את עצמו בכסף. מה הוא בדק? הרי הלכו לו 400 חביות, זה נזק של 200 אלף שקל. הוא אמר, רגע, מה זה יכול להיות 200 אלף שקל? סימן שמה? אולי לא הפרשתי מעשרות כמו שצריך מעשר כספים, ולכן בעונש הזה, אז הוא בדק את המעשרות שלו ובדק שהכל בסדר גמור. אמרו לו לעיין מר במילי, תבדוק בבקשה, אתה לא איבדת 200 אלף שקל בכיס. היין שלך נהיה חמוד, סימן שמה? שיש לך בעיה מאיפה שיוצא היין. מאיפה יוצא היין? מהזמורות. סימן ששם יש לך בעיה, שאתה לא נותן שביש של האריסטי. פירוש הדבר, בכל דבר אתה צריך לראות בדבר עצמו, על מה שאתה מקבל, מה העונש שיש בו. יפה. רבותיי, דור המבול נמחה בדבר אחד. מה הדבר שהוא נמחה בו? מים. קושבוך הוא הביא מבול על העולם, לא משנה שהקושבוך הוא הרתיח את זה בגיהנום, כמו שכתוב בחזל. מים חמים, כי העבירות שלהם היה בחמימות הגוף, הכל נכון. אבל הקושבוך הוא הביא על המבול, על העולם מבול. זה מה שקושבוך הוא הביא. ממה קושבוך הוא הביא מבול, השאלה שכל אחד שואל את עצמו, הרי הנהגת הקושבוך הוא מידה כנגד מידה. אם הקושבוך הוא מעניש מידה כנגד מידה, יש כאן 3 עבירות. איזה עבירות יש לך? עבודה זרה, גילוי עריות וגזל. לא יכול להיות שלשלושתם ביחד אותו עונש. לא יכול להיות, כולם במים? כל אחד במים? היית אומר לי, גזל זה ככה וככה, והעריות זה ככה וככה, ועבודה זרה ככה, כולם במים וכולם ב-40. שואל הכלי יקר, למה זה? אם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא מעניש במידה כנגד מידה, למה כולם במים ולמה כולם ירד עליהם מבול 40 יום? שאלת הכלי יקר. אני רוצה לשאול עוד שאלה אחת לפני שנסגור את הקצוות בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא שם את נוח בטבע. רבותיי, 12 חודשים ו10 ימים, 11 יום היה נוח בטבע. הטבע הזאת זה לא מה שנקרא, זה לא תענוג גדול מאוד. בעיקר מה שחזל מספרים מה עברה התיבה הזאת, רחמנה ליצלן בתוכו, והסיר האחרון שהיה בתוכו, השם ירחם, אני לא מדבר על הרגע האחרון, שנוח עוד מה שנקרא חטף מכה מאריה, והפך להיות נכה, רחמנה ליצלן. רבותיי, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? למאן דאמר בכלל שבארץ ישראל לא ירד גשם? כמו שאומר הנביא ביחזקאל, ארץ לא גושמה ביום זעם, אומרת הגמרא שבארץ ישראל לא ירד מבול. אם לא ירד מבול, הקדוש ברוך הוא יכל לשים את נוח למעלה בארץ ישראל, באיזשהו מקום, ביחד עם הג'ונגל, ושלום על ישראל. למה צריך לסגור אותו בתוך תיבה, ותיבה קטנת ממדים, שחזל אומרים, הוא היה בנס, בקושי אפשר לנשום שם בתוכו, צחנה איומה, תנסו אתם לישון שבוע שלם בתוך רפת, לא לסוגים שונים של בעלי חיים. תנסו לקחת מה שנקרא לישון בתוך רפת, אני לא יודע איך אדם יכול להסתגל לדבר כזה, יש כאלה אומרים, מתרגלים לכל דבר, אבל נוח לא התרגל. למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? למה שם אותו בתוך תיבה לפרנס את כל בעלי החיים במשך 12 חודשים ו-11 יום? מה מונח כאן? הרי הקדוש ברוך הוא לא עושה סתם דבר. וחז"ל הקדושים אומרים ששם בנוח אמר לאברהם אבינו שהם לא ישנו הפעם. לא ראינו שינה לעינינו, לא שהם לא נרדמו. כי הגמרא אומרת, אדם אומר שהוא לא ישן, מלכים אותו וישן, כי אין דבר כזה לא לישון יותר מ3 ימים. אז מה אומרים חז"ל? הם לא הלכו לישון, הם נרדמו. איך הם נרדמו? כמו בכל שיעור.
כל פעם תופסים תנומה רבע שעה, מתעוררים לרבי חננה בן הקשיא וממשיכים. כל פעם היה להם איזה רבי חננה בן הקשיא והתעוררו והמשיכו הלאה, זה מה שהיה. אבל לא הלכו לישון, מה שנקרא, לשכב על הספסל. ככה מה שנקרא, תנומה לתנומה, דף שלם, חצי דף, אתה יושב ברוך השם, ואתה חוזר הביתה, אומר לאישה, היה שיעור חלומי. ברוך השם, סייעתא דשמיא. נו, הכל בסדר גמור. אז לא שהלכו לישון, לישון לא הלכו, אבל נרדמו קצת, מה שנקרא, על קצה המזלג. נפלא ביותר. רבותיי, תראו איזה עונש. לא ישנים שנה שלמה. מה שנקרא ככה, תנומה מפעם לפעם, זה אוכל בשלוש שעות, זה אוכל בחמש שעות, זה מאכל לא ביום וזה מאכל לא בלילה, זה אוכל את זה וזה אוכל את זה. מה, מאיפה נוח יודע את כל המאכלים, מאיפה הוא יודע מה נותנים לזה, מה, על את האחת הוא לא ידע מה נותנים לה, נתן לזה, נתן לזה, עד שהוא פתח איזה תפוח אחד שהיה שם תולעת, ואנחנו אומרים, לא ידעתי מה את אוכלת, הוא לא קיבל תפריט. מהגן חיות בספארי אמר, זה אוכל בונזו וזה אוכל קלרבי וזה אוכל לאט. הוא נכנס לתוך התיבה והתחיל להתאמן, אמר, בוא תגיד מה, הו, תאכל אתה גזר. לא נכנס גזר, נו מה, מה לעשות? אומר, פור גזר, לא נכנס, מה לעשות? נו, בשביל, נו, צריך לעשות אימונים, מה כל אחד אוכל, מאיפה הוא יודע מה כל אחד אוכל? כשבוך הוא שם אותו בתיבה, נוח עבר בית ספר, בית ספר בתוך התיבה הזאת. וכמובן צריך לדעת מה מונח בזה, המון דברים בדבר הזה, לא יכולים היום להקיף את השיעור, כי אני רוצה משהו אחד לקחת מכאן. רבותיי, כדי להיכנס לתוך עומקם של דברים, אני רוצה בראש ובראשונה לעמוד על דברים שכותב בעל העקידה. בעל העקידה כותב שהקדוש ברוך הוא הביא מבול לעולם בגלל סיבה אחת פשוטה. הקדוש ברוך הוא ציווה על המים שלא יעברו את החול. כתוב בפסוק, אשר שם חול גבול הים, חוק עולם ולא יעברנו. הקדוש ברוך הוא שם את החול ואמר, עד פה אתם לא עוברים יותר, עד כאן ואין יותר. אז הקדוש ברוך הוא שם את המים ואמר, עד כאן ולא יותר. אומר הספר עקידה, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? כי הקדוש ברוך הוא גם תחם לאדם תחומים. הוא אמר לאדם, עד כאן, לא יותר. ברגע שהאדם שומר על הגבולות שלו, הים גם שומר על הגבולות שלו. ברגע שהאדם פורץ את הגבולות שלו, אומר בעל עקידה, אז גם הים קיבל רשות לפרוץ את הגבולות שלו. אז זה הנהגה של מידה כנגד מידה. אם אדם פורץ שומר על הגבולות שלו, מה הגבולות שלו? אל תיכנס לתוך חצר חברך, מה אתה לוקח ממנו דברים? אם אתה שומר על הגבולות שלך, לוקח רק מה ששלך, אז זה בסדר גמור, אז גם המים לא נכנסים אליך. אם אתה לא לוקח את אשת חברך, אם אתה לא ניקח לתוך בית של חברה, לוקח את אשת חברך, אז הקדוש ברוך הוא לא מביא את המבול אליך הביתה. אבל אם אנחנו נכנסים לתוך רכוש חברנו, לוקחים את אשת חברנו, אז באותו אופן אתה פורץ את הגדרות, אז גם הקדוש ברוך הוא פורץ גדרות. כך כותב ספר עקידה, דבר נפלא. הבאנו עוד כמה דברים, מי שרוצה יעיין בספר ברוך יומרו שיצא בשנה שעברה לאחד מהאחרוני האחרונים, יש שם כמה וכמה שיעורים על העניין הזה של המבול ושל המים, מי שלא נשיג את זה בחנויות, אז בשבועות הקרובים בעזרת השם זה יוצא במהדורה נוספת, אפשר להשיג את זה בסייעתא דשמיא, ראיתי כמה דברים יפים שם בספר הזה. טוב, מה שנוגע אלינו בסייעתא דשמיא, אני רוצה להיכנס לרעיון נוסף של בעל הכלי יקר. אומר הכלי יקר, בשלושת הדברים האלה הקדוש ברוך הוא הביא עונשים במים. למה? מסיבה פשוטה מאוד. הוא אומר כי שלושת הדברים האלה קשורים למים. בעניין עבודה זרה הוא אומר, יש פסוק בספר ירמיהו בפרק ב', אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות בורות נשברים אשר לא יכילו המים. הפסוק הזה מדבר על עבודה זרה. הפסוק הזה מדבר על עבודה זרה, אותי עזבו מקור מים חיים. הקדוש ברוך הוא נקרא מקור מים חיים, אתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום, אתם דבקים מקור חיים. לחצוב להם בורות בורות נשברים אשר לא יכילו המים. פירוש דבר, זה עבודה זרה. אז אם מים נקרא בשם מים, אז אדם שעובר על עבודה זרה, מנישים אותו במים. עניין גילוי עריות, אומר לנו הכלי יקר, למה? כתוב בגמרא, כל הבעל אשת איש מיטתו בחנק. אדם שלוקח אשת איש ובעליה, מיטתו בחנק. אומרת הגמרא בכתובות, אף על פי שאין היום ארבע מיטות בדין, כי אין סנהדרין, אבל מידה, מה שנקרא בלשון רבותינו, דין ארבע מיטות בדין, ישנם. הקדוש ברוך הוא דואג שהוא יקבל ארבע מיטות בדין גם בלי זה. מה למשל? אומרת הגמרא, מי שמתחייב בחנק, אדם שבעל אשת איש מיטתו בחנק, מי שמתחייב בחנק, מה העונש שלו? או טובע בנהר, או טובע בים. יוצא שמה? שהעונש על אשת איש הוא מגיע במים, לכן הקדוש ברוך הוא, היות והם עברו על גילוי עריות, נכון העונש היה במים, נפלא ביותר. ובגזל
אומר הכלי יקר, גם כן פשוט מאוד, מה זה גזל? אתה נכנס לתוך החצר של החבר שלך ולוקח דברים. אם אתה נכנס לתוך החצר של החבר שלך ולוקח דברים, אתה קדוש ברוך הוא מביא מים לתוך החצר שלך. אם יורד רק גשם, אז יש תעלות בצידי דרכים, ויש מקומות שהמים נכנסים בתוכו, אז זה לא נכנס אליך לחצר. אבל אם אתה נכנס לתוך חצר של השני ואתה גוזל, אז במידה כנגד מידה זה נכנס גם אליך. כך כותב הכלי יקר. שואל הכלי יקר שאלה נכונה, אז למה הוא אומר? למה בכל אחד מהם ירד למבול רק 40 יום? מה זה 40? מה מספר 40? גם בעבודה זרה 40, וגם בגילוי עריות 40, וגם גזל 40. למה 40? אומר פשוט מאוד, כי הגמרא אומרת שכל מי שמודה בעבודה זרה, ככופר בכל התורה כולה. אחד שמודה בעבודה זרה, כאילו כופר בכל התורה כולה. והתורה ניתנה לנו, אומרת הגמרא, כעבור 40 יום, ואיש שם עם השם 40 יום ו40 לילה לחם, לא אכלתי, מים לא שתיתי, אז היות והתורה ניתנה ל-40 יום. והוא מודה בעבודה זרה, אז מה העונש הוא מקבל? ירד למבול במשך 40 יום. חוץ מזה שאין מים אלא תוירו, אתה יכול להגיד, היות וכפרו בתורה, נכנס העניין הזה. מעבר לזה, יש לנו את העניין הבא שקשור לזה, העניין של הגילוי עריות. מה קשור גילוי עריות המספר 40? כי צורת הוולד, אומרת הגמרא, 40 יום קודם מצירת הוולד, מכריזים בת פלוני לפלוני. לכן זה לקח 40 יום. וגזל למה? אומר רק לי יקר, גזל מסיבה פשוטה מאוד, גזל זה גימטרי 40, ג' 3, ז' 7, ל' 30, ביחד 40. אומר רק לי יקר, לכן העונש הזה של המבול מתאים לשלושת האבונות, כי גם עבודה זרה נחשב לכתוב להם בורות בורות נשברים אשר לא יכילו המים, גם העניין של גילוי עריות כנגד מה שכל הבעל אשת איש מיטתו בחנק וחנק תובע בנהר או תובע בים, וגזל הוא נכנס לתוך תחום חברו, אז גם המים נכנסים לתוכו. וגזל למה במספר 40? כי הכופר בתורה שניתנה ב-40 יום, אז זה מודה בעבודה זרה. העניין של הריות זה לצור צורת ממזרים, כמו שרשי מביא ב-40 יום, והדבר הנוסף זה גזל שהוא ב-40 יום. עד כאן הדברים שכותב הכלי יקר. אני רוצה בעזרת השם ללכת לביאור אחר לגמרי בסייעתא דשמיא, וללמוד מכאן דבר נפלא. מקור התירוץ מופיע בספר שנקרא בשם ולאשר אמר, זה שם הספר, מועתק בספר שנקרא בשם שמן ראש. אנחנו בעזרת השם רוצים קצת לדבר על זה. ישנה גמרא במסכת גיטין בדף נ"ו עמוד ב', אגדות החורבן. אגדות החורבן מספרת הגמרא שאספסיאנוס קיסר צר על ירושלים עד שהוא נפגש עם רבן יוחנן בן זכאי, כידוע לכולם, ורבי יוחנן בן זכאי אמר לו שהוא עתיד להיות מלך. הוא אמר לו, מאיפה אתה יודע? אמר, הלבנון באדיר ייפול ואין אדיר, אתה תהיה מלך. הוא לא האמין. תוך כדי השיחה, מספרת הגמרא, באו להודיע לו מרומא שהקיסר שם מת ובחרו בו כקיסר. הוא הלך לחזרה לרומא ושלח במקומו את מי? את טיטוס. טיטוס הגיע במקומו, פיין. בא טיטוס במקומו, החריב את בית המקדש ולקח את כל אוצרות בית המקדש, ומה עשה? נטל את הפרוכת, אומרת הגמרא, ושם את כל כלי המקדש בתוך הפרוכת הזאת, והניחם בתוך הפרוכת, והושיבן בספינה. הוא שם את כל הכלים האלה עם הפרוכת, שם את זה בספינה, כדי להביא את הספינה לרומא עם כלי המקדש. אומרת הגמרא, עמד עליו נחשול בים לטובעו, הגיע גל אחד בים כדי להטביע אותו. אומר העת יוסף, לא כתוב עלה נחשול, עמד עליו נחשול שבים. מה זה עמד עליו? הנחשול היה ממוקד לספינה שלו. היו בים, הפליגו כל מיני ספינות, כולם נסעו ברוגע עם המפרסיות שלהם, והכל עבר בשלום, לא היה אוסירות מנוע, הכל היה מפרסים או משוטים, הכל עבד בסדר גמור, לא היה גלים, לכולם היה שקט, כמו אצל יונה, רק הספינה שלו רקדה. חוץ מזה, הספינות לא רקדו. עמד עליו נחשול שבים, בא כל הים גלים וניסו להפיל את הספינה. אמר טיטוס, כמדומה אני, שאלוקיהם של אלו אין כוחו אלא במים. האלוקים האלה, האלוקים שברא את העולם, הוא חזק על המים. במים הוא חזק. למה במים הוא חזק? אמר, בא פרעה, איך הוא הניש את פרעה? במים, הטביע אותו בתוך ים סוף, הוא בתוך 600 רכב בחרו, כולם נכנסו בתוך המים. בא סיסרא, בנחל קישון, איפה הטביע אותו? במים. אמנם סיסרא עצמו לא מת בקישון, סיסרא עצמו הרי יעל הורידה לו את הראש, אבל החיילים שלו, 900 רכב ברזל, נכנסו בתוכו, פיצוי לדגים, בסייעתא דשמיא. טוב, נפלא ביותר. ואף הוא אומר, גם אני הולך להטביע אותי במים, הוא חזק במים, הוא, זה הכל בסדר גמור. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בוא אומר, לא במים, במים אתה חזק, אני אעזור, בוא ליבשה נראה אותך. בוא ליבשה, אומר, בוא איתי ליבשה, נראה, שם אני חזק, במים אתה חזק, אין ספק. אומר המפרשים שם, למה הוא רצה דווקא במים, מה יש במים?
כתוב בספר גרש ירחים שאין עבודה זרה במים. במים אין עבודה זרה. כל העבודה זרה זה דמויות. שמש, ריח, עץ, אבן, כל מיני דברים שמסמים דמויות. אפילו יש אחד מהעבודה זרה, זה זבוב. האלוהים של עקרון, איך קוראים לו? זבוב. היה להם זבוב בתוך הכיס, הוציאו אותו. טוב, לא בתור, אבל עשו לו בורחו, השתחברו. בתוך הזבוב הזה. אבל צריך שיהיה דבר שיהיה לו משהו. בים אין עבודה זרה. ביות ואין עבודה זרה, הוא אמר, כאן הקדוש ברוך הוא שולט ללא מצרים, כי אין עבודה זרה כזאת. לכן מה? שם יש שלטון ללא מצרים. נפלא ביותר. אמר, בוא בבקשה, נעלה ליבשה. אומר הספר דברי יואל, במאמרים שלו על ראש השנה, ולמה באמת הקדוש ברוך הוא הניש את פארו בים, וסיסרא בים, וטיטוס, למה הכל נעשה בים? אומר פשוט מאוד, כתוב בחז"ל, שאיך היו מושכים פעם מלכים, אומרת הגמרא במסכת אוריות, אין מושכים מלכים אלא על המעיין. איפה מושכים מלכים? על המעיין. למה? כמו שהמעיין נמשך, אומרת הגמרא, ככה תימשך מלכותם, המלכות שלהם תימשך. אומר הספר דברי יואל, לכן הקדוש ברוך הוא עשה את הניסים על הים, כדי שהניסים האלה יימשכו, שזה לא יהיה ניסים קצרים. כמו שהמלכות נמשכת, גם הניסים האלה יהיה להם המשך כל הזמן, שקדוש ברוך הוא יטביע את כל האויבים שלו, וכל השונאים שלו, וכל השונאים שלנו, כולם ייכנסו בתוך המים במהרה בימינו. כך כותב הספר דברי יואל, דבר נפלא ביותר. טוב, מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר הקדוש ברוך הוא, יצא בת קול ואמרה, רשע בן רשע, בן בנו של עשיו הרשע, בריאה קלה יש לי בעולמי ויתו שמו, עלה ליבשה ותעשה עם המלחמה. בוא אומר, היבשה בסדר גמור, בוא ליבשה, ביבשה יש לי יתוש, יתוש קטן, בריאה קלה, שואלת הגמרא, למה קוראים לה בריאה קלה? אומרת הגמרא, אוכלת ולא מוציאה פסולת. אוכלת ולא מוציאה פסולת, זה בריאה קלה, מה שנקרא one way ticket, נכנס וזה הכל, לא יוצא החוצה, נשאר בפנים, נפלא ביותר. לכן אמר בריאה קלה ביתוש, שואלים חז"ל, ולמה הקדוש ברוך הוא בחי יתוש? מה אכפת לו שזה לא יהיה בריאה קלה? אם היה נכנס לו בתוכו תקן תקני, לא דווקא יתוש, אלא תקן תקני בגודל שיכול להיכנס למערות האף, למה צריך דווקא יתוש? אומרים חז"ל מסיבה פשוטה מאוד, כי הגמרא אומרת במסכת סנהדרין, המדרש מביא ויקרא רבו, שאם אדם תזוח עליו דעתו, הוא תופס מצב רוח, מה אומרים לו? יתוש קדמך, שלשול קדמך, זה אומר ככה, אתה אומר ביבוא, בוא, ניתן לך אחד שקדם לך, אתה נבראת ביום שישי, אחד נברא ביום חמישי, לכן זה נפלא. באים המפרשים ושואלים שאלה מאוד יפה, למה טיטוס אמר את פרעה שמת במים ואת סיסרא במים, למה הוא לא אמר? דור המבול, גם במים, דור אנוש, גם במים, מה הוא שכח מהם? מה הייתי הרי דווקא לפרעה? אז הוא אומר תירוץ מאוד יפה, המפרשים שם אומרים תירוץ יפה. הוא אמר טיטוס, אלה לא נטבעו במים. את פרעה הוא הביא לים סוף. הוא הביא את, איך קוראים לו, את קישון, איך הוא הביא אותו? הביא אותו לאיפה? לנחל קישון. זה הביא אותם לתוך נחל. במבול לא היה נחל. הקדוש ברוך הוא הוריד מים על כל העולם, וכל העולם נהיה מים. זה לא שהוא הביא אותם לנהר, אלא הקדוש ברוך הוא שטף את כל העולם במים. אותו דבר בדור אנוש, הקדוש ברוך הוא שפך אותם במים. הוא רק אמר שכוחו במים, איפה? בים. אז יש חמאס, סיסרא במים, בפרעה במים, לכן הוא הזכיר רק את שניהם. טוב, עד כאן הדברים שיש לנו בדברי רבותינו סביב העניין הזה. בא יתוש, ונכנס לו בחותמו. שואלים המפרשים, למה דווקא דרך החותם? הוא יכול גם להיכנס דרך האוזן. למה דרך החותם? וכתוב בפסוק, ויפח באפיו, נשמת חיים. אמרת שרציתי להרוג אותך בים, אני אכניס לך יתוש דרך הנשמת חיים, דרך האף, נכנס לו לתוך הגולגולת, וישב שם. נו, אתם יודעים מה זה? יתוש בתוך הגולגולת, אתם יודעים מה זה ככה הרועש הזה, תעשו ככה חשבון כזה, מה, בתוך הרופא שיניים, ברוך השם, יש לך שם קידוח כזה בתוך המוח, וזה קדח לו בתוכו בן פורת יוסף כמו שצריך. נו, מה יכול לעשות? הלך לנוירולוג, אמר לו, תיקח זה, תרופה כזאת, תיקח קפרה, תיקח זה, נתן לו כל מיני כדורים נגד כאבי מוח, שום דבר לא עזר, נו, מה לעשות? קיצר, יום אחד הלך אדון טיטוס לרחוב, ועבר ליד נפח, נפח. הנפח יושב עם קורנס, ויש לו שם ברזל, והוא דופק, מה שנקרא, לכופף את הברזל. באותו רגע שהוא עבר שם ליד הנפח הזה, היתוש נהיה בשקט. ההוא נבהל, חשב שמי יודע מה עושים לו שם בראש, עוד רגע, אמר, עכשיו נעשה הפסקה, נראה מה הרעש הזה, מה... הוא נכנס ללחץ היתוש, ונהיה בשקט. טיטוס מסתכל, אומר, רגע, הבחור בשקט, הוא אומר, הוא, תפסתי, אומר, כדורים לא עוזר, אבל נביא הביתה, אחד עם קונגו. שיעשה כל הזמן ככה, ככה, וברוך השם יהיה שקט, עדיף קונגו בחוץ מאשר קונגו בראש, תביא אותו, יהיה בחוץ. הלך, הביא קונגואיסט, הוא עמד לו ככה כל היום,
עשה ככה כל היום, נהיה לו שקל. אומרת הגמרא, הוא היה משלם 4 זוזים ביום. 4 זוזים ביום לאחד שעמד כל היום ועשה ככה. כל היום, בסוף היום, הוא לקח 4 זה ולקח כדור נגד כאב ראש, והלך לישון. לגוי, אומרת הגמרא, הוא שילם 4 זוזים. ליהודי הוא לא שילם כלום. שאלו אותה יהודים, למה אתה לא משלם? אומר, אתם נהנים מזה שכואב לי הראש, זה שווה יותר מ4 זוז. אתם נהנים שדובק לי המוח? זה שווה יותר. יופי, לא שילם להם. בסייעת הדשמיא. אומרת הגמרא, כמה זמן עזר היתוש הזה? כמה זמן עזר הקונגו? 30 יום. 30 יום. נגמר ה-30 יום, נגמר ראש חודש. הקונגו תרגל ליתוש, אמר, זה שום דבר לא, זה קטם רעש חיצוני. בואו נמשיך לקדוח. אחרי 30 יום, טק טק, חזר בחזרה לקדוח. הוא שלח את כל הנפחים הביתה, ושלום על ישראל. במאמר המוסגר, היום ראש השנה, אומר הגאון מווילנה, הרי יש הלכה שיום לפני ראש השנה לא תוקעים בשופר. למה לא תוקעים בשופר? יעשות הבדלה, כתוב בחז"ל, בין תקיעות חובה לתקיעות רשות. אומר הגאון מווילנה, למה עושים הבדל? כי כל חודש אלול כמה זמן אנחנו תוקעים 30 יום. אם יתקעו רצוף 30 יום, אנחנו נתרגל לזה, כמו שהיתוש יתרגש לקונגו הזה. אז אומר לכן מה? צריך לעשות יום הפסקה לפני תום ה-30 יום, שיהיה רווח בין תקיעות רשות לתקיעות חובה. הגאון מווילנה לומד מהיתוש הזה הלכה בהלכות תקיעת שופר. נו, ברוך השם, ממה רבותינו לומדים הלכות בסייעתא דשמיא. טוב, רבותיי, מספר את הגמרא. לאחר שהוא מת, אומר את הגמרא, אמר רבי פנחס, אני הייתי ברומא. הייתי ברומא שטיטוס מת, ועשו לו ניתוח שאחר המוות במכון לרפואה משפטית, עשו לו ניתוח שאחר המוות, פתחו לו את הראש, ומצאו בו כציפור דרור במשקל 2 סלעים. ויש אומרים שהגדול כמו גוזל בן שנה. יפה מאוד, הגודל שלו, אכל 7 שנים, אכל לו את המוח, צמח, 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 לאט לאט אכל לו את המוח, נשאר מקום, ונפלא ביותר. טוב, עד כאן, שואל המרשו במקום, למה כמו גוזל, למה לא כמו תרנגול או טווס? מה דווקא העניין הזה? ופשוט מאוד, בעזרת השם שבת הבאה, ברית בין הבתרים, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, קחה לי עגלה משולשת, עיל משולש, עד משולשת, ו... תור וגוזל. אומרים חז"ל, ויוותר אותם בתווך, ומה כתוב אחרי זה? ואת הציפור? לא בתר. למה לא בתר את הציפור? אומר רש"י במקום שעם ישראל נמשלו לתור ולגוזל, וללמד אותך שאותם הוא לא בתר, כי הם קיימים לנצח. ולכן סידר לו הקדוש ברוך הוא בראש, או ציפור דרור או גוזל. ככה כותב המהרש"א במקום, זה העונש שהוא קיבל, בסייעתא דשמיא עוד אמרנו נפלא. יש עוד על זה דברים של אביי, מי שרוצה יעיין שם, אביי מביא שהיה לו מקור כמו נחושת וציפורניים של ברזל, דברים שכתוב שם, צריך להבין מה זה, לא כרגע ניכנס, זה לא הנושא שלנו. בא עץ יוסף, אחד המבארים בעין יעקב, עץ יוסף, ושואל שאלה בשם ספר נזר הקודש, למה באמת הקדוש ברוך הוא בא להטביע את טיטוס במים? המים עלו, הלכו להטביע אותו, עמד נחשול שבים להטביעו. אומר, למה? הקדוש ברוך הוא יכל להביא לו את היתוש הזה עוד לפני שעלה לספינה, אז זה מההתחלה, היה עוצר לא עולה לספינה בכלל. למה הקדוש ברוך הוא רצה להטביע אותו במים? כך הוא שואל. לי לא הייתה השאלה הזאת, כי אני תמיד אמרתי לעצמי, שאם אתה רואה שדור המבול מתו בגשם, במבול, למה? כי אמרנו שגזל, אם אתה נכנס לתוך תחום של השני, ואתה לוקח מנו, אז המים שוצים אותך, הוא נכנס לבית המקדש, אז לקח אותו. חשבתי על אותו עיקרון, אבל ספר עץ יוסף מביא את השאלה הזאת בשם ספר נזר הקודש. והוא אומר תשובה, והתשובה שלו, תשובה מעניינת מאוד. לא הקדוש ברוך הוא שלח את המים כדי להרוג אותם. לא הקדוש ברוך הוא שלח. המים מיוזמתם החליטו להטביע את טיטוס. למה המים מיוזמתם החליטו להטביע את טיטוס? פשוט מאוד. כי המים הם הקנאים הכי גדולים לדבר השם. מאיפה אנחנו יודעים שהם הקנאים הכי גדולים לדבר השם? אתם זוכרים את השיעור בשבוע שעבר. בסוג עליו אתה תשפכם המים כל הזמן רוצים לחזור לקדוש ברוך הוא רצוננו למהב וקדם מלכה. במה הוא פגע? בבית המקדש. אתם זוכרים איך היה נראה בית המקדש השני, איך היו נקראים הקירות שלו? איך היו נראים? כמו גלי ים. באו אותם גלי ים, אומר הצה, אמנם זה בית שלי, זה לא בית ראשון. אבל כתוב בחז"ל, איך כתוב בפסוק, הרימי קולך בת גלים, שאבות הקדושים מקיימים מצוות כגלים. באותו רגע שהוא לקח את כלי המקדש, אז מה קרה? בא נחשול שבים. שהוא ממהר תמיד לעשות רצון קונו, וזה מה שכתוב בסוג עליו אתה תשפכם, והמים תמיד רוצים ליהבק אדם מלכה. אומר המפרש, אמרנו היום ברוך השם ובוכי נפשי,
יעלו הרים, ירדו בקעות אל מקום שמת להם, כמו כתוב, אל מקום זה יסדת להם. אז המים הולכים למעלה, הרים בקעות, עושים את דבר השם. אומר הספר נזר הקודש, המים מיוזמתם, זה לא הקודש ברוך הוא, המים מיוזמתם עשו את זה. ככה אומר הספר נזר הקודש, זאת הסיבה שהמים קפצו, כך הוא מביא דברים נפלאים יותר. אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת לכיוון אחר לגמרי, בעזרת השם, מה שהבנו את הספר שנקרא לאשר אמר, עם תירוץ יפהפה בסייעתא דשמיא. רבותיי, ישנה גמרא במסכת חגיגה בדף י"ב עמוד ב', מבלי להסביר אותה עכשיו, אין לנו את הזמן, אבל אפשר לקרוא את הדברים. תניא רבי יוסי אומר, ישנו פסוק שנאמר אותו בעזרת השם בשבת קודש, מזמור קל"ו, לרוקה הארץ על המים כי לעולם חסדו. אחד מ-26 כי לעולם חסדו, שהגמרא בפסחים קי"ח אומרת שהם כנגד 26 דורות שמבריאת העולם עד מתן תורה. רוקה הארץ על המים כי לעולם חסדו, אומרת הגמרא בחגיגי י"ב תניא. רבי יוסי אומר, אוי להם לבריות שרואות ואינם יודעות מה רואות, עומדות ואינם יודעות על מה עומדות, הם רואים לא יודעים מה הם רואים, עומדים ולא יודעים על מה עומדים. הארץ על מה עומדת? שואלת הגמרא, על עמודים, שנאמר מה מרגיז ארץ ממקומה ועמודיה יתפלצון. אז הארץ עומדת על עמודים, ועמודים על מה עומדים? על המים, שנאמר לרוקה הארץ על המים. מים על מה עומדים? על ההרים, שנאמר על ההרים יעמדו מים. הרים על מה עומדים? על רוח, שנאמר הנה יוצא הרים עוברי רוח. ורוח על מה עומדת? בסערה, שנאמר רוח סערה עושה דברו. בסערה על מה עומדת? בזרוע של הקדוש ברוך הוא, שנאמר הוא מתחת זרועות עולם. נו, כמובן הגמרא הזאת צריכה ביור, אבל דבר אחד לקחנו מכאן, מה? שהארץ עומדת על מים. מים, אתם פה יושבים בית כנסת הגדול, הישן, תראו לכם, תחפרו פה בקונגו למטה, יש פה מים. זה מים, העולם עומד על מים, נפלא ביותר. כל בוקר אתה מברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, רוקה הארץ על המים, עומד על מים, נפלא ביותר. באים חז"ל במחילתא, אני אביא לכם כמה מקורות, לא הכל. חז"ל במחילתא שואלים, כתוב פרשת בשלח, ויחו שלושת ימים במדבר, ולא מצאו מים. מה זאת אומרת לא מצאו מים? הרי אתה אומר שרוקה הארץ על המים, איך לא מצאו מים? חז"ל, הם לא חיפשו מים. אם היו מחפשים מים, היו מוצאים. אין דבר כזה, אין מים. תחפור 600 אלף איש, כל אחד עם טוריה, אתה מוציא, ואתה מוצא מים, לא חיפשו. או אומר חז"ל, או כדי ליגן, הקדוש ברוך הוא עשה את זה בכוונה, כדי שלא יהיה להם מים. אני מקריא לכם עוד מדרש אחד. שיר השירים א', כי טובים דודיך מיין. אומרים חז"ל, עם שירות דברי תורה, במים, ביין, בשמן, בדבש ובחלב, במים מניין, שנאמר אוי כל צמא לכו למים, מה מים מסוף העולם ועד סופו, דכתיב לרוקה הארץ על המים, כך תורה מסוף העולם ועד סופו, שנאמר ארוכה היא מארץ מידה. פירוש הדבר שמה? שכמו שיש מים, ככה תורה מסוף העולם ועד סופו, ארוכו היא מארץ מידו. במדרש תהילים, מזמור צדיק ג', עשה חול גדר לים, כאדם שעושה גדר לקרמו. אני מדלק קטע. ועד שלא נקבעו המים, נבראו התהומות, ואלו הם התהומות שמתחת לארץ. שהארץ על התהומות היא נרקעת, כאונייה הצפה על גבי מים. אתה רואה אונייה, אתה מסתכל בנמל חיפה, אתה רואה בנמל אשדוד, אתה רואה אונייה, האונייה הזאת עומדת על המים, ככה המקום הזה עומד עכשיו על מים מלמטה. רוקה הארץ על המים, המים אומרים. נו, נפלא ביותר, עד כאן הדברים שלקטנו, יש עוד כמה מקורות, אבל אין לנו את הזמן להביא את זה. נפלא ביותר. אנחנו אומרים בכל בוקר, באחד מברכות השחר שאנחנו אומרים, מה אנחנו אומרים? לרוקה הארץ על המים. רבותיי, סתם אני שואל שאלה, אם הציבור יהיה לו תשובה, אני מאוד יודע לו. רבותיי, זו הברכה היחידה שאומרים אותה שבח על כלל בתוך הפרט. כל מה שאתה מברך לקדוש ברוך הוא, זה שבחים על פרט. פותח עברים, מלביש ערומים, מתיר אסורים, זוקף כפופים, הכל זה ברכות שלך פרטיות. רק שעשה לי כל צורכי, אז התימנים לא אומרים כל צורכי, הם כל צרכי, אבל זה הכל מה שנקרא, זה ברכות שאנחנו משבחים לקדוש ברוך הוא על דברים פרטיים שלנו. הברכה היחידה שאתה מברך את הקדוש ברוך הוא על נס שקרה לעולם, רוקה הארץ על המים. ואל תגידו לי שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא שאנחנו יכולים לעמוד על הרצפה שבנויה על המים. כי זה הברכה הבאה, מה אתה מברך עליה? המכין מצעדי גבר, אתה מודה לקדוש ברוך הוא שאתה יכול לצעוד על הרצפה. מה זה הברכה הזאת שנכנסת כאן? לא מצאתי מישהו שמתרץ, אם תמצאו אני בעזרת השם יכיר לכם טובה. אני שואל שומעים שאלות, אחרי שנים אני מקבל תשובות השבוע. תצא אל היהודים ממודיעין. שאלתי לפני שנתיים, אתם זוכרים, בטח כבר שכחתם, אבל שאלתי שאלה, שאלה יפה,
למה נוח לא שאל את אוב מלך הבשן אם רטוב בחוץ או לא? שלח את העורב, את היונה, חזרה, אוג כתוב בגמרא בסבוכים, שאוג ישב בחוץ, תפתח את החלון, תגיד לו, אוג, תעשה טובה, שים את הרגל למטה, ותיגע, תראה אם זה רטוב או לא. הרי אוג היה, מה שנקרא, היה לנגר, משה רבנו, אז צריך להגיע לקרסול שלו, כמה הגיע? 30 אמות, מה היה הגובה של הטבעה? כמה? 30 אמה, נפלא ביותר, אז עד הקרסול שלה 30 אמה. יוצא שאוג מלך הבשן ישב כל הזמן בישיבה מזרחית. למה? אחרת הוא מגיע כל הזמן למטה, אז הוא ישב כל הזמן ככה בישיבה מזרחית, נפלא ביותר. נוח אומר לו, אוג, תעשה טובה, שים את הרגל למטה, תראה מה המצב, רטוב או לא, תכניס את הרגל, אם רטוב, תגיד לי, תראה לי את היד שלך אם זה רטוב או לא. אם זה לך, אני אדע, תשים את הבוץ, אני אדע, למה הוא לא שאל אותו? שאלתי אז את השאלה, לא מצאתי תשובה. השבוע התקשר אליי רופא ממודיעין, רופא, ואמר לי שהוא מצא תשובה. מה התשובה שהוא מצא? כתוב בתורה, כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר למוישה רבינו, אל תירא אותו. כשמוישה רבינו הלך להרוג את אוג מלך הבשן, אמר הקדוש ברוך הוא, אל תירא אותו. למה אל תירא? חז"ל אומרים, אין אומרים אל תירא, אלא למי? שמפחד. ממה הוא פחד? את אח שלו סיחון הוא הרג, הוא לא פחד, אז מה אתה מפחד מאוג? חז"ל, היה לו זכות של מצווה. איזה זכות של מצווה? ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי, בעזרת השם, נקרב במלחמת המלכים. אומרים לי בשם ספר, אני עדיין לא בדקתי אותו, והדבר נפלא. נוח לא רצה שלאוג מלך הבשן יהיה שתי זכויות. איזה זכות? גם שיבשר לכולם שהמים יתייבשו ואפשר לצאת החוצה, וגם ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי. אם בזכות אחת שיש לו, משה רבינו פחד ממנו, עם שתי זכויות על אחת כמה וכמה. כך אמר לי אותו יהודי, איך אומרים, שנתיים אחר המבול, אחרי שדיברנו על המבול, ברוך השם קיבלתי תשובה. אז אולי ככה אני אקבל גם תשובה על מה שנקרא הביאור של הפרשה שלנו, רוקה ארץ על המים. בא הספר עץ יוסף, בביאור שנקרא אוצר התפילות, כותב העץ יוסף, כלל הוא בטבע הבריאה שכל יסוד הקל מחברו, טבעו להקיף את חברו, כמו שהרוח מקיפה ונושאת את האש, כמו שהמים מקיפים ונושאים את הרוח, ולפי זה היה אמור להיות שהמים יקיפו את הארץ, משום שהמים קלים יותר מן הארץ. כמו שרואים במציאות שכאשר אדם משליך צרור עפר או רגב אדמה כלפי מטה, יחסו המים להיותם קלים מן האדמה. ואולם בכללות אין רואים הנהגה זו בטבע. לגבי שני יסודות, הארץ והמים, עד הרבה, הארץ היא למעלה מן המים. ואין זה פלא מפלאות יוצר בראשית, שמה? שלגבי הארץ והמים שינה הקדוש ברוך הוא את הטבע. הוא פועל בדרך שהארץ מקיפה את המים למרות קלותם של המים. וזהו שנאמר, עולם חסד ייבנה, שביטל הקדוש ברוך הוא כללי הטבע, ויקבע את המים למקום אחד, ונתגלתה היבשה, וכל זאת לתועלת האדם, וכל ברואי העולם, שלא היו יכולים לחיות במים. לפיכך, בתקומו של האדם בבוקר, כאשר תדרוכנה כפות רגליו על הארץ, תקנו לברך ברוך רוקה הארץ על המים, כי זהו חסד מאיתו יתברך לקיים את עולמו. נפלא ביותר, תשובה נפלאה. אבל הוא לא עונה לנו, למה לא מברכים יוצר המאורות? אותו דבר. גם זה אתה יודע לקדוש ברוך הוא שיש לך מאורות. נכון אתה מודה אשר נתן לסכבי בינה. אז הוא נתן לי אפשרות להבחין בין יום ובין לילה. תרנגול מודיע לי על הבוקר, שהולך לבוא בעזרת השם בוקר. אבל זה ההודעה שאני מודה לו דבר פרטי. רוקה הארץ על המים זה דבר כללי. למה זה נמצא בתוך הברכות הפרטיות? לא מצאתי מישהו שעונה על זה. בא הספר ולאשר אמר, מביא בשם המהרידי מבלז, המהרי מבלז. מה התשובה שלו? הקדוש ברוך הוא ברא את הארץ על המים, אתה יודע למה? כי מים זה חסד, מים מסמלים חסדים, ולכן מיכאל שר ישראל, המיכאל ששר של ישראל הוא הממונה על המים. למה? כי הקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותנו, שהעולם הזה עומד על דבר אחד, על מה הוא עומד? עולם חסד ייבנה. 26 דורות עד מתי שנברא הקדוש ברוך הוא נתן תורה, לא היה לנו זכויות, מה הזכות שיש לנו? אוי לום חסד יבונה, זה הזכות שיש לנו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר רבותיי, אתה קם בבוקר, רוקה ארץ על המים, תתבונן. על מה הקדוש ברוך הוא הציב את העולם? הציב את העולם על מים. למה הוא הציב על מים? לסיבה אחת, לרויקה אורץ על המים, הקדוש ברוך הוא רוצה שמה? שנלמד שהעולם הזה עומד על חסד. נפלא ביותר. עד כאן הדברים. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל להביא עכשיו יסוד נפלא ביותר. כדי להבין את ההמשך, אני רוצה ברשותכם לצרף קטע מגמרא. הגמרא נמצאת במסכת סנהדרין בדף ל"ח עמוד ב', הזכרנו את הגמרא הזאת יותר מפעם אחת. מספר את הגמרא בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא שאל את המלאכים האם לברוא את האדם. שאלו אותו מה זה בן אדם? מה אמר הקדוש ברוך הוא? בן אדם הוא ככה וככה.
מה אמרו לו המלאכים? מה אנוש כתזכרנו ובן אדם כתפקדנו. בשביל מה אתה צריך לברוא בן אדם? בשביל מה? בשביל מה? תראה את הבן של אדם הראשון כבר רוצח, קין הרג את אח שלו. מה אנוש כתזכרנו, תראה שליש עולם עובדי עבודה זרה, נאלצת להציף את כל העולם במים, שליש עולם. מה אתה צריך לברוא בן אדם? מה עשה הקדוש ברוך הוא? הושיט הקדוש ברוך הוא אצבעו הקטנה ביניהם ושרפם. שרף אותם. קרא לכת שנייה, שאל אותם, לברוא בן אדם, שאל אותו, מה זה בן אדם? אמר להם, אמרו לו המלאכים, מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו. שמה צריך לברוא בן אדם, תראה, אדם הראשון, הבן שלו כבר רוצח. דור אנוש, רחמנא ליצלן, עובדי עבודה זרה, אז אוכל לקרוא בשם השם, מה אתה צריך אותם? קרא לכת שלישית ואמר להם, לברוא בן אדם. מה אמר הקדוש ברוך הוא? ראשונים שאמרו לך, מה אילו, אתה רוצה לברוא את העולם, תברא את העולם. אתה רוצה לברוא, תברא, העולם שלך, העליונים שלך, תחתונים שלך, אתה רוצה לברוא, נפלא ביותר. עד כאן הדברים שאומרים חז"ל. בא רש"י בפרשת השבוע, אומר רש"י פרשת השבוע, ואני הנני מביא את המבול מים על הארץ לשחט כל בשר, אשר בו רוח חיים מתחת השמיים, כל אשר בארץ יגווע. אומר רש"י, ואני הנני, אני מוכן להסכים, עם אותם שזרזוני ואמרו לפניי, מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו. אתם יודעים מה היה כאלה שאמרו לו, מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו, מה הוא עשה להם? שרף אותם. כאן חלפו 1656 שנה, הקדוש ברוך הוא אמר, אני מוכן להסכים איתם. מה אני מוכן להסכים איתם? אז שרפתי אותם. עכשיו אני מסכים איתם, מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו, אני הולך להחריב את העולם. מה קרה? מה קרה? מה אנוש כתזכרנו היה גם קודם. הם אמרו לך שככה עתיד להיות. מה קרה קודם? מה קרה אחר כך? שואל המהרש"א במסכת סנהדרין דף ל"ח. אומר המהרש"א, כתוב בחז"ל שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא התייעץ עם ארבעה כיתות של מלאכים. מי הם ארבעה כיתות של מלאכים? חסד וצדקה, שלום ואמת. אמת אמר, עלי ברא. למה עלי ברא? כולו שקרים. שקרים הוא משקר כל הזמן. יפה מאוד. שאל את השלום לברור? מה פתאום, כולו קטטות. כל הזמן מכות, לא לברור. שהחסד היא ברא? בטח היא ברא. עושה חסדים. צדקה היא ברא? בטח נותן צדקות. מה קרה? תקו, שניים מול שתיים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? רק את האמת ארצה. אמרו לו, מה? את החותמת שלך אתה זורק לרצפה? אמר, אל תדאגו, אני ארים אותה. שנאמר? אמת מרת תצמח, אני ארים אותה, נפלא. אז מה היה? תקו, שתיים מול שתיים, נכון? שתיים מול אחד. עד עכשיו היה שתיים מול שתיים, זה רק את האמת, נשאר מה? צדקה וחסד מול שלום. שואלים כל המפרשים, למה הוא זרק את האמת ולא את השלום? מה התשובה אתה לומד מכאן? שאצל הקדוש ברוך הוא יותר חשוב, אין לך כלי מחזיק ברכה, אלא השלום. ושלום ואמת לא הולכים ביחד. שלום ואמת לא הולכים ביחד, למה? אם אתה רוצה לעשות שלום, אתה חייב להגיד דברים לא כל כך אמיתיים, נכון? מה אתה אומר לו? תשמע, הוא אוהב אותך אהבת נפש, נכון? לא היה ולא נברא, נכון? מה שאומר לך? אפילו כתוב שהקדוש ברוך הוא שינה בדרכי שלום, נכון? מה אמר? נקרא בעזרת השם בעוד שתי שבתות. הקדוש ברוך הוא שינה מפני דרכי שלום. חז"ל לומדים שמותר לשנות מפני דרכי שלום. היום בגלל המוטציה זה כבר לא משנים, היום משקרים ממש. לא, פעם היה מותר לשנות, אבל היום רחמנא ליצלן השתנה. אז מה עושים? אתה בא למישהו, מה? אתה מורח אותו מצד אחד, אתה מורח מהצד השני, ועושה מהם סנדוויץ', ככה זה נהגו לעשות בסייעתא דשמיא. רבותיי, נשאר השלום מול החסד והאמת. חוץ מוצריך החסד והצדקה. אומר המהרש"א, אתה יודע את מי הקדוש ברוך הוא צרף? הושיט הקדוש ברוך הוא אצבעו הקטנה ביניהם ושרפם. מי זה? את כת האמת הוא שרף. באה הכת השנייה נקראת שלום ואמר, רבותיי, לברוא אדם, אמרו לו, מה זה אדם? הושיט אצבעו קטנה ושרפם ושרפה. מי זה? שלום. מי זה הכת הזאת שאמרה, ריבונו של עולם, כל העולם שלך, תעשה מה שאתה רוצה? חסד. אומר המהרש"א, הכת הזאת שאמרה לקדוש ברוך הוא, העולם שלך, תעשה מה אתה רוצה, זה כת החסד. אמרו לקדוש ברוך הוא, שם עליונים שלך, תחתונים שלך, תעשה מה שאתה רוצה, וזה עדת החסד. רבותיי, אומר הספר הזה דבר נפלא. כל זמן, כל זמן שיש מידת חסד בעולם, יש קיום לעולם. כי הקדוש ברוך הוא ידע שאין אמת, וידע שאין שלום. הוא ידע שאין לא את זה ולא את זה.
אם הוא ידע שלא את זה ולא את זה, עם כל זה הוא נענה לקט החסד ואמר, כדאי לברוא את האדם. אבל עכשיו שמה? שבאו מידת האמת והשלום ואמרו לו, ריבונו שם, תראה מה קרה. דור המבול, תראה דור הפלגה, תראה מה הם עושים, אין אמת ואין שלום, אין כלום. כאן הוא אומר, הגיע גם מידת החסד שאמרה לברוא את האדם, ואמרה מידת החסד, גם אני מודה שאין יותר טעם לקיום העולם. אין חסדים, אין סיבה להישאר את העולם. זאת אומרת שכל זמן שחסד היה בעולם, אז הקדוש ברוך הוא השאיר את העולם למרות שלא היה לא אמת ולא שלום. אז למה? בשביל החסד והצדקה כדאי להשאיר את העולם. עכשיו, אני הנני מביא מבול, אומר רש"י, אני מסכים עם אלה שטענו, מה אנוש כתזכרנו בדרך כלל, גם אני מודה. למה אתה מודה? כי כל הקיום של העולם מצד מה בא? מצד החסד, עולם חסד ייבנה. כאן הגיע גם החסד ואמר, אין קיום לעולם. מבחינתי גם אין חסד. אם אין חסד, אין קיום לעולם. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל להבין דבר נפלא ביותר. אומר הספר ולאשר אמר, דבר נפלא. אתה יודע למה הקדוש ברוך הוא שטף את העולם במים? כי מים הסמל שלו מה? חסדים. כל זמן שיש חסדים בעולם, אז רוקה הארץ על המים. הארץ עומדת יציבה על המים. ברגע שגם המים מודים שאין יותר חסדים, יוצאים המים ממקומם ושוטפים את העולם לאורות שאין יותר חסד. לכן הקדוש ברוך הוא איניש במים. למה איניש במים? כי המים זה סמל לחסדים, כי רוקה הארץ על המים. אבל ברגע שהעולם השחית את דרכו והיה גזל והיה הריות, אז כבר אין יותר חסדים. אם אין יותר חסדים, אז מה עושים? הקדוש ברוך הוא מכניס את המים, וגם המים מודים, כמו שהבאנו מקודם שמה, שמביא העץ יוסף, שהמים רצו להניש. את מי הם רצו להניש? את פרעה ואת סיסרא. הם לבד רצו, למה הם קנאים? כאן המים הם מסמלים חסד. ברגע שהמים מסמלים חסד, ומה? והעולם אומר, אין בו חסדים, רק אחד. אם יש רק אחד שעושה חסדים, אין טעם לקיים את העולם. אם אין טעם לקיים את העולם, אז המים בעצמם, המים בעצמם יצאו מלמטה, מלמעלה, כל המים שטפו. למה? כי עכשיו מגיע להם עונש לא מצד הצדק, לא מצד החסד, מצד האמת והשלום, אלא מצד מה? מצד עולם חסד ייבנה, הקדוש ברוך הוא מביא עליהם את העונש. אם ככה פירוש הדבר, כל זמן שהיה חסדים בעולם, הקדוש ברוך הוא השאיר את העולם. נגמרו חסדים, אין יותר עולם. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל בעזרת השם ללכת לומר יסוד נפלא נוסף, בעזרת השם בסייעתא דשמיא. מי היה היחיד בעולם שהיה בעל חסד? לא, אני מדבר לפני דור המבול. נוח, בכל הבריאה הזאת, 10 דורות מאדם ועד נוח, היחיד שהיה בעל חסד בדור המבול, קוראים לו נוח. מאיפה אני לומד את זה? בוא נלמד מדרש שמופיע תנא ואליהו פרק ט"ז. צאו למד. אני מקריא לכם תנא ואליהו. אומר אליהו נביא, פעם אחת הייתי יושב בבית המדרש הגדול בירושלים. הוא בא אליי תלמיד אחד ושאל אותי שאלה, כמו שבן שואל את אבא שלו. לא כמו תלמיד שואל את הרבה שלו, כמו שבן שואל את אבא שלו. לא יודע מה ההבדל, אבל כך הוא מביא. אמר לי, מפני מה נשתנו דורות ראשונים מכל הדורות כולם, שרבו ימיהם והאריכו ימים ושנים? 930 שנה, 900 שנה, למה הם אריכים ימים? אנחנו כזה קיצור ימים ושנים. אמרתי לו, בני, בשביל כך האריכו ימים, כדי שיוכלו לעשות מילות חסדים זה עם זה. למה עושים גילוי אריכות ימים? שיוכלו לעשות חסדים זה עם זה. מניין? דעו למד, צאו למד. 10 דורות ראשונים, אדם, שת, אנוש, קינן, מהללל, ירד, חנוך, מתושלח, למח, נוח. יופי, אדם נולד, נולד לו בן, קין, הרג את הבל, עכשיו נולד שת אחרי 130 שנה. בא שת בנו אחריו. נו, לאט לאט, אדם הראשון הזדקן, היה בן 930, הוא כבר לא יכול לקיים את עצמו לבד, הוא לא יכול ללכת למכולת לבד, לא יכול ללכת לסופר, הוא צריך עזרה. אמרו לשת, עבוד את אביך, בוא תעזור לאבא שלך. הוא לא יכול לסדר לבד. היה זנו, הוא מפרנסו, הוא מחלקלו, נתן לו. בא שת לעולם, בא אנוש בנו אחריו. נו, גם הוא מזדקן. אמרו לו, עבוד את אביך, תעזור לאבא שלך, הוא זקן. היה זנו, מפרנסו, מחלקלו. אמרו לאנוש, עבוד את אבי אביך, תעזור לסבא שלך.
אמר להם אנוש, אני עוזר לאבא שלי, הסבא שלי שיסתדר, יפנה לביטוח לאומי. אני לא יפנה, יבקש שרם, שירותים מיוחדים, יקבל שרם. אני לא יודע, אבא שלי, סבא שלי, שיסתדר לבד. בא אנוש לעולם, בא קנה בנו אחריו, אמרו לקנן, עבוד את אביך, היה זנו, מפרנסו, מחלקלו. אמרו לקנן, עבוד את אבי אביך, אמר להם קנן, אני לא חייב בו. אבא שלי כן, סבא שלי, שיסתדר לבד. עד שבא נוח, מגיע נוח לעולם, אמרו לו, עבוד את אביך, היה זנו, מפרנסו, מחלקלו. מי זה אבא שלו? למך, יפה מאוד. אמרו לו לנוח, עבוד את אבי אביך, מי זה אבי אבא שלו? מתושלח. אמרו לו, בקשה, תפרנס את מתושלח, עשה אבא שלך. מה עשה? אומרים חזל, היה זנו, מפרנסו ומחלקלו. פרנס את מי? את הסבא שלו. יפה מאוד. ולא רק אותו, היה זן את אבי אביו וכל אבותיו שהיו באותו שעה. מי זה כל אבותיו שהיו באותו שעה? מי זה היה? אז יש ביורים על התנת ואליהו. אחד הביורים שישנם בתנת ואליהו, אומר לנו חזל, מי היה אבא של מתושלח? חנוך. חנוך היה אבא של מתושלח. חנוך נפטר צעיר. חנוך לא השאיר רק בן אחד. והיולד? בנים ובנות. היו עוד, צינו אחד, מתושלח, אבל היו עוד ילדים. שואל המדרש, מי פרנס את הילדים של חנוך? חנוך מצעיר. השאיר ילדים קטנים. מי פרנס? אתה יודע, מתושלח. מי פרנס את האחים של מתושלח? יש לו יולד בנים ובנות, מי פרנס אותם? אומר המדרש, יודע מי פרנס אותם? נוח, פרנס את אבא שלו למך, את הסבא שלו מתושלח שמת שבוע לפני המבול, ופרנס את מי? את כל האחים של חנוך, את כל הילדים של חנוך שהם אחים של מתושלח, את כולם הוא פרנס. אומר הספר משפט וצדוקו, בתנת ואליהו רבה, נוח פרנס את אביו למך ואת זקנו מתושלח 222 שנים, וכן פרנס את שאר אחי מתושלח בני חנוך שהיו קיימים אז, ולא פרנסו בני בניהם. וכך פרנס את אחי חנוך בני ירד אבי זקנו שהיו קיימים אז. שמעתם מי פרנס? מי היה קופת העיר של אותו דור? אתם יודעים מי היה קופת העיר? נוח. פרנס את אבא שלו, את הסבא שלו, את הילדים של חנוך שמת צעיר, הכל היה כתפיים שלו. אומרים חזל, אתה יודע מי היה היחידי שהיה בעל חסד באותו דור? אחד היה. נוח הוא היה יחידי. רבותיי, אם ככה בסייעתא דשמיא, ממשיך המדרש ואומר, לא כמו שאנחנו יודעים. ולא עוד אומר המדרש, שהיה יוצא נוח וממחה בדברים, את אותם דור שלא רצה לחזור בתשובה, היה ממחה 120 שנה, עד שלא בא מבול. לכן בא כתוב והגיד עליו לדורות שהיה צדיק, שנאמר כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. יש ביור של רבי חיים, של רבי אליעזר הכהן, רבי אליהו כהן מזמיר, ולא עוד אלא. שאף שהיה ראוי נוח להימנע מלהוכיח אנשי דורו. עזוב, אתה רואה במי מדובר? מה, בשביל מה? פן יפגעו בו ויהרגוו, ודי ממצווה שפרנס את האבא שלו ואת הסבא שלו ואת הבנים, אחים של, הבנים של חנוך, מה אתה צריך להתעסק עם זה? בכל זאת היה יוצא וממחה בדברים באנשי דורו. אומר הזיקוק אינדנורה, אחד המבארים על תנת ואליהו, הוכחת רבים, אם אתה מוכיח רבים שיחזרו בתשובה, אין לך גמילות חסדים גדולה מזו. למה? בכל זה הוא קיבל בזכות מה? שהיה מכלל כיבוד אב שהחזיק בנוח, שפי קרא דורו, צריך להכיר לו טובה למקור הטוב, לכן קיבל את כל אבות אבותיו, ומטעם זה זכה למחות בבני דורו, לכבוד הקדוש ברוך הוא, שהוא המקור הראשון לאב לכולם, ככתוב הוא אביך קונך ועשך ויחנניך. אומר הספר מחזה אברום, לאדמור מבושת שהוא אומר, שזה הפירוש דבר, שהנותן צדקה נקרא צדיק, גם מי שמשפיע רוחניות על השני, גם הוא נקרא צדיק. ולכן למדו רבותינו את היסוד הגדול, שנוח היה בעל חסד היחידי בכל הדור. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תבוא לתוך התיבה ותנצל. שאלנו למה תיבה? על פי מה שאמרנו, החשבון פשוט מאוד. הרי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בבחינה של מה? של רוקע הארץ על המים. וכל העולם הזה על מה עומד? על מים. אומרים חז"ל דוגמה, כמו ספינה שנמצאת על המים, כך אומרים חז"ל, במזמור בתהילים, כשהקדוש ברוך הוא החליט להחריב את העולם, כי גם המים אמרו לקדוש ברוך הוא שאין סיבה להקים את העולם, מי היחידי שעבורו כדאי להקים את העולם? קוראים לו נוח. איפה הקדוש ברוך הוא שם אותו? בתוך תיבה. למה בתוך תיבה?
כי זה המציאות של רוקה הארץ על המים, ללמד אותנו שכך העולם נבנה מחדש, עולם חסד ימנה. מה עשה נוח? שנה שלמה נתן לטיגריסים לאכול, לג'ירפות לאכול, זה מאכלו ביום וזה מאכלו בלילה, זה בשלוש שעות, לא ראינו שינה לעינינו, לא נרדמו, נשארו ערים. למה? עולם חסד ייבנה, בונים עולם חדש של חסד, תעזר ומפרנס את כל העולם כולו, וזה היסוד הגדול של חסדים. וזכינו הקדוש ברוך הוא, ראינו כל כך הרבה אסונות, חז"ל אומרים, אם אתה רואה שבאים כל כך הרבה אסונות, אחוז במידת החסד, אחוז במידת הצדקה, הקדוש ברוך הוא יראה כמה אנחנו מרחמים, וככה יש לנו חסדים ונותני צדקות, הקדוש ברוך הוא ישלח לנו את משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר...